שלום. השבת אנחנו נקרא פרשת בשלח, שמספרת על שירת הים. אנחנו קוראים אותה כל יום, כאילו אדם עומד בשירת הים, כך כתוב. למה מזכירים דווקא את החלק הזה מיציאת מצרים? למה לא מזכירים את החלק של יציאת מצרים עצמה? את מה שכתוב בפרשת בו. גם יש שאלה, למה בתפילין אנחנו שמים פרשיות קדש ויקי ויחה, שמה וים שמוע, ואנחנו את שמה בים שמוע קוראים בהידור רב, וכדי שיהיה כיביחה, אנחנו קוראים בהנחת התפילין, יש קוראים, יש שוכחים, אנחנו יודעים. למה כדי שיהיה כיביחה לא מופיעות במזוזה? למה רק שמה בים שמוע? והרי יש מצווה לזכור יציאת מצרים כל יום. ובאמת, איך אנחנו מקיימים מצוות יציאת מצרים, זכירת יציאת מצרים כל יום? בפרשת ויומר. שהיא באקראי מזכירה את יציאת מצרים, או באמת ואמונה, אמת ויציב, שהגמרא אומרת שחייבים לומר אותם בגלל שיש בהם זכירת יציאת מצרים. למה אתה צריך לקחת אותם ולא להזכיר את קדש ויקי ויחת, עצם יציאת מצרים? אותה שאלה יש גם על ליל הסדר. ליל הסדר נועד לזכור את יציאת מצרים, אתה מזכיר פרשה מכי תבוא. הרי מי עובד עמי וירד מצרימה וגרם שם, ועיני הבאתי את פרי האדמה. למה אתה לא מזכיר את הפסוקים של יציאת מצרים עצמה? שיות קשות מדי. התשובה היא מאוד פשוטה. יציאת מצרים שאתה צריך לזכור כל יום, זה מה שאתה עושה, לא מה שהם יצאו ממצרים, לא את הזיכרון ההיסטורי, אלא שאתה חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אז אם זה קשור אליי, אז זה ודאי. אז אני מזכיר את שירת הים, כי שירת הים זה השם ימלוך עולם ועד. אתה מזכיר את ויומר, כי כיום אומר, צא מהטומאה של מצרים, תתקדש, שמור על העיניים ועל הלב, זה מה שחשוב. אמת ויציב, אמת אמונה אומרת, גואלנו, גואל אבותינו, אתה מדבר על היציאה שלך, זה העיקר. לכן חכמנו מקדו אותנו בלזכור את יציאת מצרים שלנו, שאנחנו יוצאים גם בהווה וגם בעתיד, מתוך העבר. אמן ואמן.